The Skipper, a story of one man and his son. Good morning, ladies and gentlemen, and welcome aboard. A story that will touch your heart. A shadow from the past returns who changes their lives, and nothing will be the same again. אני רוצה את הילד. תגידי לי, מה את חושבת, שאני איזה חניון? כאן את הילד לפני 5 שנים, ועכשיו את באה לקחת אותו ויסוע? העורך דין שלי יסביר לך בדיוק מה זה שכו, אני דורש את הילד. אוקיי. A child becomes a pawn. מה זה? הזמנה לבית משפט. In a game of possession. עוד לא נולד השופט שיסתכל עליי בעיניים ויגיד, אתה אבא לא טוב, אני לוקח לך את הילד. אני נאלץ לקבוע, כי הילד יועבר לידי האם. זה לא צודק! ותחליט שתישאר אצל אמא. אבל אמרת לה שאני רוצה להישאר איתך. אם הוא החליט שאתה נשאר אצל אמא, תישאר אצלה וזהו! When the law is against them, they must overcome its cruelty. תפסו את הילד והחזירו אותו לאמא שלו. ומה עם האבא? במעצר. השופט הסכים לשחרר אותך בתנאי שתחזור עכשיו לטבריה. חבל על הכסף שלך, אני לא מתכוון לחזור. אתה תוכל לראות את הילד פעם בשבוע. מה זה פעם בשבוע? Let's not take any chances. I suggest that you leave for the States as soon as possible. אם את הילד לחוץ לארץ. מה? Time is running out. And the consequences will be a life of loneliness. Ben! Ben! The Skipper, a story of life and love.